השוק השחור ממשיך במסורת, אחרי הסי-ווק תורו של הטקטוניק. לאחר שהצרפתים יעזבו בסוף הקיץ את הארץ, לנו יישאר רק ריקוד קופצני, מוזר ותמוה. טקטוניק הוא בעצם ריקוד שנוצר מכמה סגנונות, שזה הברקדנס, היפ-הופ, פופינג, לוקינג, ונכון להיום הוא רק יצא לשוק הישראלי. כל בן אדם אומר שריקוד הוא דבילי או משהו דבילי כשהוא לא מבין אותו. זה קשה לקבל משהו לא מובן. אז אחרי זה, כשמתחילים להתרגל קצת לרעיון ולהבין שהריקוד הזה הוא לא סתם תנועות רנדומליות, אלא זה טכניקה שלמה, אז הם מתחילים להבין את הריקוד עצמו. מרכיב מאוד חשוב בטקטוניק זה הבטלים שבאו כעיקרון מהברקדנס. בטלים זה כשבן אדם נגד בן אדם או קבוצה נגד קבוצה, פשוט כל אחד בתור שלו נכנס ורוקד. אז לרוב בטקטוניק הקהל מכריע מי מנצח. אז בעצם התנועות של הטקטוניק הגיעו דבר ראשון מזה שכל תנועה היא ניגודית אחת לשנייה. תנועות הרגליים הגיעו מריקודים בסגנון סי-ווק וברייק. תנועות של לוקינג ופופינג. מכל ריקוד לקחו תנועות מסוימות בשביל לשלב את זה בריקוד אלקטרוני שמתאים למועדונים. It's popular in France, in all the club for young people. You see that, but not in the street. We must be in Tel Aviv to see in the street.